עכשיו, באמת יש מחקר מאוד מעניין, ואני אשמח להביא אותו לפעם הבאה, על היאנגר וסרטן. ובאמת ראו את הנשים שהתמידו ביאנגר, באמת עזר להם בהחלמה, שהיא גם הייתה הרבה יותר זריזה, וגם הם התחזקו יותר מהר. המטרה של הפודקאסט הזה בעצם היה להראות לאנשים שגם בעניין הנפש, בעניין ההרפאיה, בעניין חיזוק העצמות, כמו שאמרת שבעצם היוגה יכולה לתת את המענה הזה. וזה משהו שלא הרבה אנשים יודעים, או שומעים יוגה, טוב, עוד איזה אחד בודהיסטי שעושה יוגה. לא, זה לא... אפשר גם לעשות את זה בלי להיות בודהיסטי, ולחיות חיים רגילים, וללכת לעבודה בבוקר, ולקום. אז אנחנו צריכים לזכור שיוגה נותן שקט פנימי. יוגה מאזן את מערכת העצבים. יוגה מחזק אותנו פיזית ונפשית. יוגה מומלץ לכל אדם, ובאמת כל אדם יכול לעשות יוגה. ברוכים הבאים חברים יקרים לפודקאסט מדברים בריאות טבעית. אני דותן, יוצר הפודקאסט, והיום איתי, כמו תמיד, עילית היקרה, שהיום אנחנו נדבר קצת על יוגה, רק טעימה של יוגה, כי לדעתי אנחנו צריכים לעשות כמה וכמה פודקאסטים על החשיבות של יוגה, וכמה סוגי יוגה יש בארץ בכלל בעולם. זאת אומרת, זה יהיה כאילו פודקאסט כזה כללי על יוגה, בעצם למה יוגה, מה זה יוגה, ואיך אנחנו ככה... נכון. למה דווקא יוגה? בדיוק, כאילו, ואז... אני רוצה עכשיו... טוב, בסדר, בואי תגידי. ואפילו אנחנו יכולים באמת להזמין את המאסטרים הגדולים לפודקאסט שלך לדבר. כמו נוגה וייס עם היין יוגה, כמו ניאנסי, ויש את לילי ביאנגר, יש כל כך הרבה סוגים, כל כך הרבה סוגי יוגה, אבל אני לא יודעת אם אתה ידעת, אבל בכלל יוגה נוסדה בין 100 ל-400 שנה לספירה. אחרי הספירה. כן. כן, אוקיי. וזה מדהים, כי יוגה... איפה זה התפתח? זה התפתח, זה יכול גם בסין וגם בהודו, וגם... זה התפתח בהמון מקומות, כמובן, אבל הודו המקום. עכשיו... דווקא חשבתי שבסין, אבל... גם וגם, אבל לא, הסין הם יותר, אני לא יודעת אם אתה יודע, אבל הם מתרגלים צ'יקונג, אבל כן, זה עוד דרך נכון. של להכניס אנרגיה לתוך הגוף, ועל זה נדבר פעם אחרת. אבל היוגה ממש התפתחה כדרך רוחנית, להכניס שלווה ורוגע לגוף. ככה יוגה נוסדה. בכלל, למה היא נוסדה? תודה לאלה שהיא נוסדה, כי היא נתנה המון והיא נותנת המון. יש מחקר בכלל על היאנגר יוגה, שזה גם יוגה טיפולית, על ההצלחות של נשים לאחר סרטן השד, סרטן שחלות, אבל המחקר הזה על סרטן השד, על איך הן מצליחות לעבור את הכימותרפיה, פחות נימול בידיים, פחות נימול ברגליים, אפשר לפתוח ולסגור יותר דברים, פחות כאבים, יכולות גם לישון יותר טוב, ויש גם את היין יוגה, שהיין יוגה זה שילוב שאתה מחזיק תרגיל אחד לזמן ממושך, ואז אתה נושם לתוכו. אבל בזה אנחנו נביא את המאסטרים. כן. אני פה יותר לדבר על חוויות שאני עברתי. בואי נתחיל קודם כל בפירוט, מה זה יוגה? מה עושים ביוגה? איך כאילו, בואי תסבירי על יוגה. באופן כללי, עכשיו נגעת ככה בנקודות ככה זה, אבל אני רוצה כאילו שאנשים יבינו מה זה יוגה, למה היא חשובה, למה בעצם זה, אני ארשום לעצמי גם את זה, למה היא חשובה, מה יוגה בעצם תיתן לך אם תתחילי להשתמש בה? שאלות מאוד יפות ומאוד ממוקדות. אוקיי, אני רושם. אז דבר ראשון, כפי שאמרתי, זה שיוגה היא משלבת בתוכה תרגולים ותנוחות שמרגיעות את מערכת העצבים, וגם המון עבודה של נשימות, שנקרא פרניאמה. עכשיו, ברגע שאתה מתחיל יוגה, ואתה נכנס לכיתה יוגה, תמיד אתה רואה אנשים עושים עמידת ראש, עמידת ידיים, זה תהליך מאוד ארוך ומאוד סזיפי להגיע לזה.
אבל בבייסיק, שאתה נכנס לכיתת יוגה, תתחיל במתחילים, ותתחיל במה שהמורה אומרת, מתיחות, חיזוק גוף עליון, חיזוק פלג גוף תחתון, ולנשום כמה שיותר. היופי ביוגה, שהכיתה תמיד מסתיימת בהרפיה, וברגע שאתה מרפא, אז שחררת את כל מה שעשית, בכל העבודה הקשה שעשית ביוגה, בתוך התרגול, ואז אתה מרפא ויוצא חדש ליום חדש. אז בעצם, מה את עושה ביוגה? כאילו באופן אישי? אוקיי, את יכולה לפרט כן, על זה? בטח. אז בזמן הכימותרפיה, אני התמקדתי בשני סוגי יוגה. יוגה שזה יין יוגה, וזה יוגה שהיא משלבת גם תנוחות שאתה מחזיק לתוכם לפרק זמן, ואתה מחזק לאט לאט את האזור, וגם את היאנגר יוגה שהוא... זה כל זה כאילו, זה כל זה על משקל אחד כאילו, או שזה, יש יאנגר יוגה, יש יוגה טיפולית, יש יוגה... בדיוק, ובגלל זה אמרתי, אי אפשר לעשות את זה בפודקאסט, ובאמת הייתי רוצה להביא את המאסטרים, כי יש את היין ויש את היאנגר. זאת אומרת, לכל אחד יש מאסטר. לכל אחד יש את היכולת שלו ואת מה שהם מלמדים. אבל אני שילבתי את היאנגר, שהוא מאוד טיפולי, אני יכולה גם לספר לך איזה אנקדוטה, דרך עמותת ידי אור, הצמידו לי מדריך ליאנגר יוגה, אני אפילו לא ידעתי מה זה. הוא היה מגיע אליי הביתה, ולאט לאט עבדנו לכופף את הידיים ואת הרגליים. כן, אני זוכר שאמרת את זה. ואז לאט לאט בניתי את זה, ואז דרכו מצאתי מורה מופלאה בשם ננסי, שהיא מלמדת באל היוגה בתל אביב, והיא עבדה איתי על היאנגר. עכשיו, היאנגר, למה זה טיפולי? כי הם לא נותנים לך שום דרך לעבור את השיעור בלי ריפוד או משהו שיאפשר לך הרפיה מלאה בזמן הטיפול, בזמן השיעור התכוונתי. זאת אומרת שאם בוא נניח אתה עושה מתיחה ויש לך כאב, אז ביאנגר ישימו לך כרית או סמיכה או משהו לרפד. הנושא פה זה הרפיה. עכשיו באמת יש מחקר מאוד מעניין ואני אשמח להביא אותו לפעם הבאה על היאנגר וסרטן, ובאמת ראו את הנשים שהתמידו ביאנגר, באמת עזר להם בהחלמה, שהיא גם הייתה הרבה יותר זריזה, וגם הם התחזקו יותר מהר. לעומת זה, היין יוגה, שהביאה את השיטה לארץ, ואחת המדריכות באמת הבולטות, ב-2016 היא הביאה את זה לארץ, אם אני לא טועה, זו הייתה נוגה וייס, והיא פיתחה ממש שיטה, יש לה גם קורס מורים, זה לקחת תנוחה אחת, גם אותו נושא, היא תרפד שלא יכאב, אבל אתה מחזיק ונושם לתוך התנוחה. עכשיו, יוגה זה עולם ומלואו. אני בכלל לא אוטוריטה ביוגה, אבל מה שאני יכולה להגיד, שיש הילית לפני יוגה, ויש הילית אחרי היוגה, וזה לא אותו בן אדם. עולם אחר. זה לא אותו בן אדם. מה שיכולתי, אם זה הגב הזקוף, או פחות כאבים מהחתך בבטן, או יכולת לעשות עמידת ראש שאני יכולה לעשות. זה נורא כיף, פתאום אתה מרגיש בריא. לא יכולת לפני, כאילו, לא הרגשת? לא יכולתי לעשות את הדברים האלה, כלום. ממש לא. מה שאני יכולה לעשות עכשיו, זה בזכות גם היוגה ובזכות בעצם היוגה מחזקת לך את העצמות, השרירים, כאילו, איך את מתייחסת לזה? נכון, היא באמת מחזקת את העצמות, את השרירים, היא נותנת שקט פנימי. אני אגיד לך משהו, כשאני שומע יוגה, אני מדמיין עכשיו איזה נזיר כזה במנזר, עושה ככה עם הידיים, ורוצה מעיניי ומרחף באוויר. האמת היא, אנחנו או פותחים שיעור ככה, או מסיימים שיעור ככה, אבל זה עובד המון על ההתחזקות הפיזית, הנפשית, נותן לך איכות חיים, יש לך יכולת
להביא ולהשתיק את התודעה, שעל זה אני עובדת כל כך הרבה. יש לך לימוד של טכניקות נשימה שנקראת פרניאמה, וזה עוזר בעייפות ותשישות של הגוף. אני באמת ממליצה את זה. אני ממליצה את זה, ואני גם ממליצה את הצ'יקונג, שאני גם מאוד מאמינה, או דרך של החלמה. כל מה שאני עושה זה החלמה. לעזור לגוף להחלים. בדיוק. אבל אנשים שהם עושים יוגה, ויש המון גברים ביוגה. זה גם יכול להיות לאנשים שלאו דווקא יש להם איזושהי מחלה מסוימת. ההפך, רוב האנשים שאני פוגשת בכלל לא באים במחלה. אבל בוא נניח אישה שיש לה כאבי גב תחתון, או כאבי פרקים ומפרקים, ואז היא הולכת למשל לשיעור היאנגר של פרקים ומפרקים, עם חבלים. היא מחזקת את הרגל, את הברך. איזה כיף שיכולה ללכת יותר טוב. כן. אז זה אנקדוטה קטנה על היוגה. נגיעות קטנות. כן, הייתי שמח מאוד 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 להרחיב איתך בנושא של היוגה, ואני אשמח גם לעשות איתך עוד כמה, אפשר לעשות פודקאסטים על מלא מלא נושאים. נכון. אפשר לעשות על יוגה, כמו שאמרת. יש יוגה נשית, יש יין יוגה, יש היאנגר יוגה. כל אלה, אפשר לעשות על כל אחד פודקאסט שלם, שאת מסבירה מה עושים, איך עושים, מה מרגישים וכו'. ומה שהיה חשוב בעצם בפודקאסט הזה, זה להבהיר לאנשים שיש אופציות, נכון. לעזור לגוף, לשחרר לחצים, לשחרר פחדים, לשחרר את החסמים האלה, את המעצורים הרגשיים האלה והכעסים, נכון? זה אפילו... וואו, מדהים, כל מה שאתה אומר. כי באמת שאני נכנסת ליוגה אני בן אדם אחר, ושאני יוצאת אני בן אדם אחר. זאת אומרת, כל פעם מחדש זה עושה את זה? כן, כל פעם מחדש. ואם את מפסיקה? אז אני אם אני מפסיקה את היוגה, אז אני אעשה הליכה, ואם אני לא יכולה לעשות הליכה, לא, הכוונה שלי, כאילו, היוגה מטפלת באופן ספציפי, או שהיא מטפלת לטווח הארוך. זאת אומרת, אם את עושה עכשיו יוגה, והפסקת אחרי, נגיד, חצי שנה. ההרגשה שהיוגה בעצם נתנה לך, היא לטווח ארוך, או שהיא מתפוגגת? לדעתי, שוב, בגלל שלא עצרתי, אז אין לי את התשובה. אז את לא יודעת להגיד, הבנתי. אבל אני מאמינה שבן אדם שעוצר, זה יחזיק לתקופה, וגם אל תשכח, כל התרגולים, כל המנטרות, כל הדברים שלמדת, איתך בראש, זה כמו תפילה. שאפילו אם לא התפללת חצי שנה, אתה זוכר את המודה אני. אתה זוכר את השמע ישראל, כי זה בפנים. הבנתי. אז ככה לסיכום. בואי נעשה סיכום כזה. יש לך משהו להוסיף כזה, שאת רוצה אולי להציע לאנשים, כי בסוף, שוב, פודקאסט, לא פודקאסט, המטרה פה, זה לתת לאנשים את הידע ואת ההבנה שאפשר לעשות עוד דברים, חוץ מללכת לרופאים ורק לקבל תרופות נוגדי דיכאון, נוגדי זה, גם לנפש אפשר לעשות יוגה. לבריאות אפשר, בריאות טבעית, תזונה וזה. אפשר לכל דבר, בכל תחום, תחום הנפש, תחום הגוף, אפשר הכל. המטרה של הפודקאסט הזה בעצם היה, להראות לאנשים שגם בעניין הנפש, בעניין ההרפאיה, בעניין חיזוק העצמות, כמו שאמרת שבעצם היוגה יכולה לתת את המענה הזה. וזה משהו שלא הרבה אנשים יודעים, או שומעים יוגה, טוב, עוד איזה אחד בודהיסטי שעושה יוגה. לא, זה לא... אפשר גם לעשות את זה בלי להיות בודהיסטי, ולחיות חיים רגילים, וללכת לעבודה בבוקר, ולקום... אז זה. אז בואי תני איזשהו ככה מילת סיכום שלך. בטח. אז אנחנו צריכים לזכור שיוגה נותן שקט פנימי. יוגה מאזנת מערכת העצבים. יוגה מחזק אותנו פיזית ונפשית. יוגה מומלץ לכל אדם, ובאמת כל אדם יכול לעשות יוגה. כי יש כל כך הרבה מכוני יוגה, וגם אם אין לך את הכסף ליוגה, פשוט תיכנס ליוטיוב. מבחינת עלות באמת כמה זה? בין 50 ל-60 שקלים לשיעור. לא רציני. לא, וגם אני יודעת שיש דבר חדש. אם למשל אתה במכבי, אז יש אפ מכבי שזה ב-25 שקלים.
אני לא יודעת מה אנשים יודעים, יש אפ של מכבי, שאם אתה כותב למשל יוגה, פילאטיס... לכל מבוטחי מכבי? כן, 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 יש אפ חדש, שהוא מדהים, שהאפ של מכבי, שבוא נניח אתה רוצה לעשות אתה רוצה לעשות פילאטיס, או אתה רוצה לעשות יוגה, אז אתה כותב יוגה פילאטיס, נכנס ליום, לשעה, וזה מראה לך את כל המכונים באזור שלך, שיש להם מקום לקבל אותך בחצי מחיר, ב-25 שקלים. גם בתל אביב היקרה, יש את זה ב-25 שקלים. גאון.